שלום לכם, ברוכים הנמצאים. אני שמחה שהצטרפתם לחוליה נוספת בשרשרת אזור הגאונות שיזם דוקטור יורם גלי, פודקאסט מקסים שנקרא סיפור 555. אני אראלה שפי, ואני שמחה לארח היום חברה, קולגה יקרה, את ורד מור. היי ורד. היי אראלה, איזה כיף להיות פה. ממש, איזו הזדמנות. אנחנו הכרנו עוד בתקופה של מפגשים קבועים בנושא של מדע ותודעה, וזה סוג של נכון. סגירת מעגל. אמ, אז על כמה מילים מדבר, ככה אני אציג את עצמי. אז אראלה שפי בעיסוקי, אני חוקרת תודעה, מייסדת ומטפלת בשיטה שנקראת תרפיית השדה, איך ליצור גישה ישירה לשדה הקוונטי. מלמד אנשי מקצוע את השיטה הזאת. אני באה מעולמות הטיפול, עבודה סוציאלית, ייעוץ ארגוני, אימון, יזמית בתחום, אם זה תחום של Access Consciousness שהבאתי לארץ, ומאוד מאוד שמחה להעשיר ולרפד את הרובד האנרגטי, קוונטי, עם עוד אנשי מקצוע מעולים כדוגמת ורד. אז ורד מור, אני מציגה אותך בתענוג רב. את עוסקת למעלה מ-30 שנה בפסיכולוגיה הוליסטית, פסיכולוגיה רוחנית ועבודה עם קול ותדרים. את גם זמרת שמאנית, שאם תשמעו את ורד ותשמעו אותה עוד מעט, אתם פשוט תעופו. וורד היא בעלת קליניקה לטיפולים מגוונים, מרצה, מנחת סדנאות ומייסדת שיטת Voices of Light. היום במסע הקטן הזה של 555 נראה כיצד צלילים, תדרים וקול שנוצרים מתוך כוונה והקשבה יכולים פשוט לרפא. לשים דגש על קמעות קוליים שוורד פיתחה, מאוד מאוד מסקרן גם אותי לשמוע, באמת להפוך את זה למשהו מעשי ומחולל. בהמשך אני אשאל אותך ורד איך זה קשור לאזור הגאונות שלך ואיך זה תרם לפיתוח של הגישה הזאת. אז תודה ורד שאת כאן. בשמחה גדולה. ובאמת את למדת כל כך הרבה דברים, גם באקדמיה, מחוץ לאקדמיה. ובשנים האחרונות אני מבינה שהנושא של קול והשימוש לאיזון וחיבור הפכו להיות המרכז. מה גרם לזה? נכון. תראי, קול תמיד היה משהו מאוד משמעותי בחיים שלי. אני זוכרת שסיפרו לי שגם כשהייתי, אני יודעת, כשנולדתי, אז הקול שלי נשמע למרחקים, והורגש באופן מאוד ברור. ועם השנים הפכתי לזמרת, והשתמשתי בו יותר מתוך הכישרון. אבל במקביל היה לי מסלול של טיפול שריתק אותי לעזור לאנשים לעבור את אתגרי החיים האלה הלא פשוטים. ובאמת לא חיברתי ביניהם, היה מסלול אחד כזה ומסלול אחד כזה. ועם השנים, עם ליווי של אנשים, קלטתי כמה עוצמה יש בקול כשמכוונים עליו תדרים מסוימים. כמה אני יכולה לשבת בקליניקה, לדבר עם בן אדם שעה, ואחר כך להשמיע לו איזה צליל אחד, שבין רגע מכוון, יוצר איזה כוונון מחדש, כל המולקולות בגוף ככה מתארגנות מחדש, כמו כיוון צלילים בתזמורת. ופתאום רואים משהו הרמוני יותר, מחובר יותר, ואז אמרתי, וואלה, איזה הישג. והתחלתי להשתמש בקול, במקום בואו תקשיבו לי ואני שרה יפה או לא, אלא כשער, לעזור לאנשים, לתת להם דרך להתחבר יותר אל עצמם. ל, ל, בהקשר הזה, אז איך את יודעת באמת, מה בתוכך יודע לכוונן, מה לשיר, מה אדם זקוק? אני חושבת שזה נוצר דרך סינכרון משותף. מה שאני יוצרת, ונדבר על זה בהמשך, וחשוב להבין את זה, זה מרחב קולי משותף. כשאני מביאה כוונה ותדר, הוא מביא, לי יש גם את היכולת הקולית שקיבלתי במתנה בחיים האלו, את ההבנה הטיפולית של הרבה מאוד שנים, של טיפול בגוף, של לחקור תודעה וכולי, והבנתי שבכל יש המון, יש גם את הגוף, גם את הרגש, גם את הרוח, גם את התודעה,
ואם אני אעזור לאנשים להתחבר לסינכרון הזה בשדה משותף שנוצר יחד, הם יכולים להרוויח המון, והרבה יותר לפעמים משנה שלמה בקליניקה. אני אז מבינה שגם יותר פיתחת, ויותר כן, אני אני ככה ממשיכה עם מכניסה זה. את השאלה באמת כמאות קוליים אבל שאת זה עסקה. מסתיים עוד רגע, אז בואי רק אני אסיים את המשפט. קמע קולי, נהדר, זה באמת כלי תומך לאפשר לכל אדם שיהיה לו משהו תומך כמו קמע כזה של הגנה ומזל, שנמצא איתו, משמש אותו ביום יום, ונדבר על זה בהמשך בשמחה. תקשיבי, זה נשמע באמת משהו, כולנו, זה כל כך טריוויאלי, אבל כאילו יש בך משהו, ואני ככה באמת חותרת להגיע לאזור הגאונות. מה יש בקליטה שלך, אני לא יודעת, במוח שלך, שאת מצליחה להקשיב לתדרים, לסנכרן את כל הצלילים, ובאמת לייצר משהו כדוגמת קמע קולי? מה אזור הגאונות שלך בעצם? אולי בין היתר הקשבה מאוד עמוקה. שהיא לא רק הקשבה מתוך הידע שרכשתי באמת הרבה שנים באקדמיה ובכלל מתוך ניסיון, אלא הקשבה למשהו שהוא מעבר. בשפה, זה שפה, הכל, זאת שפה שיודעת לדבר ישירות עם הנשמה. ואני חושבת שככל שאני התחברתי יותר עם הנשמה שלי, עם ההבנה של המשהו הזה, הרבה יותר גדול, שנוכח עם הנוכחות הזאת, עם המהות. אנחנו כל חיינו עסוקים בכל כך הרבה דברים חיצוניים, שאנחנו שוכחים, זה נמצא שם. ואני גיליתי שבעצם יש באדם הכל, רק צריך לעזור לו להיזכר. ואולי זה מה שאני יודעת, מעבר באמת ליכולת לאבחן, ששוב, בא גם מהרבה שנים באקדמיה וגם מאיזושהי אינטואיציה כנראה מאוד, מאוד חזקה שניחנתי בה, שאני יכולה להיכנס לשדה האלקטרומגנטי של אדם, להסתכל על האנרגיה שבגוף שלו, בנפש שלו, אולי להבין מהר מאחרים מה בדיוק מבקש שם. יש שם בכל אחד מאיתנו. יש משהו שמבקש הקשבה, מבקש קבלה, מבקש שיראו אותו, ולפעמים אנחנו עסוקים מדי בחיים בכדי באמת להתחבר למקום הזה. עכשיו, למה כל כך חשוב לחבר אנשים למקום הזה? כי זה המקום שבו מתחולל ריפוי. לא אני כמרפאה, אלא השדה המשותף שאנחנו יוצרים מתוך ההיזכרות הזאת, מתוך זה שאני מאפשרת פה איזשהו מרחב, דרך זה שאני רואה אולי את הפוטנציאלים, רואה את המשהו השלם, ההוליסטי יותר, את היכולות, את הפוטנציאלים, ואולי זה המקום שבו אני יודעת להשתמש בהקשבה כדי לחבר אדם לנשמה שלו, לחבר אדם ללב, לחבר אדם יותר לביינג, לחבר אדם לקול שלו, שמבטא כל כך הרבה. מעבר ללהעביר תדרים דרך הקול שלי, גם לעזור להם האם הם להתחבר. התחברו? כן, ואני מקשיבה לך, ואת יודעת, זה כל כך מעניין, כי כל התחום הזה של הלינק בין השדה, שלכאורה זה מונח שמשמשים במכניקת הקוונטים, והוא נכנס יותר ויותר לתחום של תודעה, התפתחות אישית, איך לחולל שינוי בדרך אחרת, ובאמת כל אחת ואחד שגם אולי מקשיב לנו, יש לו את החוש הנוסף, או שזה אולי אפילו מעבר לחוש שמיעה, כי אני לא שומעת תדרים, אני פשוט רואה תמונות. איך את יכולה לספר מה קורה מול אדם שבקליניקה, ממש להביא אולי דוגמה, ומה זה בסופו של דבר מחולל ככה בתוכו? תראי, כבר ברחם, אנחנו לא ראינו. תחשבי על עובר ברחם. יש שם משהו היקפי של פעימה, של ויברציות, של רטטים. זה מה שהשפה הזאת של הקול עושה. היא מקיפה אותך. זאת אומרת שאנחנו לא מקשיבים דווקא מהאוזניים. התאים שומעים. ה-DNA
לכן זה כל כך מופלא. עכשיו, אני הבנתי את זה באמת אינטואיטיבית יותר עם הזמן, וקלטתי איזה השפעה יש לאנשים. שבן אדם נכנס לקליניקה, ורק מעצם זה שאני בנוכחות מסוימת, משדרת תדר מסוים דרך הקול שלי, עוד לא שרה לו בכלל, לא משמיעה לו צלילים, פשוט מדברת בתדר מסוים. איזה שינוי קורה? איך אנשים מתחילים לנשום עמוק יותר? איך משהו נרגע, משהו מתרחב? משהו נזכר באיזה חוויה מעבר, יש פה עולם שלם שאנחנו לא מורגלים בלחוש אותו ביום-יום. ואז מעניין, במקום כן. הזה מחזירים, ממש כמו להחזיר לרחם, ששם עוד משהו בראשיתי מוכר שמהדהד. זה שפה של ויברציות, של רטטים, של תדרים. זה יותר מהצליל, מה אני שומעת באוזן ואם זה נעים לי או לא. זה הרבה מעבר לזה. זה שפה שלמה שעוקפת את האישיות, עוקפת את ההרגלים, את הפחדים, את האמונות, את הפרדיגמות, ונכנסת ישר דוך לאיזה זיכרון פנימי שנמצא שם. אני לא ממציאה שום דבר, אני פשוט עוזרת לאדם להיזכר בחלק שלו, שהוא שכח. עכשיו, מהחלק הזה, אז למה אנשים לפעמים אומרים, יו, עבר לי הכאב, יו, אני פתאום מרגיש הרבה יותר טוב, או אני זוכרת אדם שהגיע עם צלע או הייתה לו תאונת דרכים, חווה תאונת דרכים, ובאמת הייתה שם צלע שנסתקה, נשברה, משהו כזה, ואמרו לו, תקשיב, זה כמה שבועות טובים של ריפוי, והוא היה כולה יומיים שלושה אחרי התאונה. והוא הגיע אליי, ואמרתי לו, מותר רגע רק לרגע לעשות פה איזושהי עבודת אנרגיה, תדרים, קול. זה פשוט נעלם, כלא היה. עכשיו, זה לא משהו שתמיד קורה, אבל כשאני בכוונה ובסנכרון הזה, והאדם שיושב מולי הוא בכוונה, בהקשבה, בסנכרון הזה, והשדה המשותף שלנו שם יוצר איזושהי שזירה כזאת, זה מתאפשר. אז אי אפשר להבטיח פה ריפוי מיידי, או בטוח זה לא מחליף ייעוץ רפואי וכולי, אבל זה כלי שתומך, שמאפשר לך לממש את הפוטנציאלים שלך של ריפוי ואיזון, ולכל אחד מאיתנו הם קיימים. הם בתוכנו. את יודעת, את מדברת, אני ממש מרגישה שאני רוצה לעצום עיניי, ו... ואני יכולה, ממש מרגישה, הקול שלך מאוד נעים, אבל זה הרבה הרבה מעבר לזה. כבר שהתחלת לדבר, אני ככה הייתי טיפה ככה צמודה לפרוטוקול, ופתאום משהו בתוכי ממש נמס והתרחב. נהדר. ורציתי לשאול, לטובת המאזינים והצופים, האם נוכל לפתוח כאן מרחב, ואת תוכלי לשיר אינטואיטיבית, מתוך מה שעולה אצלך? אנחנו לוקחים בחשבון שיש כאן איכות של סאונד של זום, אבל בכל זאת, לחוש את התדר. מה את אומרת? יאללה, יאללה, אז בואי אני מזמינה נעשה את את זה. עצמי ואתכם ממש כזה לעצום עיניים. בשמחה רבה. תקשיבי, גם אפשר כן. להצטרף. את יודעת, יש כל כך הרבה מחקרים, את יודעת, עם הזמן הצטרף אליי דוקטור עודד שראל, רק להגיד איזה משהו לפני הקדמה כזאת, ויצרנו את Voices of Light, והוא בא מהתחום של רפואה, של מדע, הוא רופא, הוא פיזיולוג, והוא התלהב מהנושא הזה וחקר אותו, ובאמת חקר כמעט כל מה שכתוב בעולם. על קול אנושי, בייחוד של אישה עם כוונה ותדר, ומה זה עושה בגוף, למערכות בגוף, איך זה משפיע. אז זה לא רק האמונה הרוחנית, האינטואיטיבית, הטיפולית, יש המון מחקרים מדעיים שמבססים את זה. משהו קורה. ואני חושבת שההבנה הזאת עוזרת לנו לאפשר יותר ולהתמסר. אז זה מה שאני מזמינה אותנו, וככל שפחות נתערב, עדיף, כי הצלילים יודעים את דרכם, המערכת הפנימית שלכם יודעת את דרכה. בואי נראה מה מגיע נעצום כרגע. עיניים נעצום עיניים. ונתמסר לצלילים.
האדוות שנשלחו. כן, לגמרי. זה... האדוות נשלחו, אני לא יודעת כמה אפשר היה להקשיב לזה דרך הזום, אבל התדר נוכח. לכן בקמעות הקוליים, ויש לנו באמת, יצרנו קמעות קוליים, שזה כלי כזה של מרחב קולי לאתנחתאות ביום, זה גם ייעודי למשל לפעוטות, יצרנו ליין שלם לפעוטות של קמעות קוליים, שמאפשרים מרחב קולי תומך לרגעים מסוימים ביום, כמו רגע של השכבה, או התחלת היום, או כאבי בטן, או אי שקט, זאת אומרת, וגם יש לנו כמובן למבוגרים וקמעות אישיים, זאת אומרת, יש פה איזשהו כלי שמאפשר מרחב קולי תומך. ואולי זה חלק מהגאונות, שבאמת אתה יכול להשתמש, לא סתם קראתי לזה קמע, במשהו שנמצא איתך ואתה יכול להקשיב לו בכל זמן, שאתה זקוק לרגע של שקט, של ויסות, להרגיש לרגע יותר מוחזק, יותר מחובר, יותר רגוע, ממש כמו ברחם. ומהחוויה הזאת שכמובן, אני רגע עוצרת אותך, כי בא לי לשאול שאלה. את יודעת, כן, את אומרת בטח, קמע, שזה קוף מם עין, אבל זה גם כמה, זה כמיהה. נכון, זה נכון, פתאום עלה לי נכון. המשחק מילים מקסים, הזה. אנחנו כמהים, כמהים לקמעות מבלי אה, שידענו. למשהו בתוכנו שהתעורר, את אומרת, את מדברת על פעוטות, וישר אני רואה את גוני נרדתי, והמקום הזה איך את יודעת, הרי את לא מכירה זה יכול להיות הפעוטה, התינוקת או האדם המבוגר, איך את כאילו נכנסת לשדה שלו או שלה, זה משהו גנרי או שזה משהו שאת עושה עבור הוויה ספציפית? איך זה, אני לא יודעת אפילו איך לנתח את לחלוטין גם השאלה. וגם. שאלה נהדרת, כי זה גם וגם. יש קמעות שהן, למשל באתר יש חנות של קמעות קוליים, שאותם הקלטתי ממש לפעוטות, שוב, מתוך ניסיון של לראות איך זה משפיע על אנשים. ומאוד מהר, כמובן שזה משפיע על כל אחד אחרת. גם למבוגרים יש לנו ספרייה שלמה של כל מיני כאבים, מכאובים, ליווי בטיפולים קשים, כימותרפיים, יש לי ניסיון גם עם אנשים שחוו התמודדות עם סרטן, עם מחלות אחרות, התאוששות מניתוחים, דכדוך, מתח. זאת אומרת, יש אפשרות למצוא המון רגעים ביום שאני רגע לוקח זמן לעצמי עם הקמע שאני קמא אליו, של רגע מנוחה ביום.
אז כשהקלטתי עבור תינוקות, הקלטתי בערך 6 קמעות גנריים, והכוונה ששמתי שם באמת לקראת שינה, לבוקר, כל מה שיש לנו שם, להאכלה, הנקה, האכלה, רגע כל כך חשוב בין אם לילד. זה משפיע גם על התינוק, גם על האימא, מאפשר להכניס האווירה בבית, יותר רוגע, מחזק חוסן, שכל המערכת, כל הבית, כל השדה הזה ירגיש קצת יותר מוחזק. כל אימא זקוקה לרגע כזה של תמיכה. אף אחד לא צריך לעבור לבד את החיים האלו. ואותו דבר יש לנו קמעות אישיים שאני מכינה לאדם. אדם, הייתה מישהי למשל שעברה ניתוח החלפת ברך, סבלה מכאבים נוראיים, הקלטתי לה משהו מיוחד לה. מישהי אחרת שהיו לה תופעות לוואי נוראיות, לא ישנה המון המון זמן בגלל טיפולים שהיא קיבלה למחלת הסרטן, ויצרתי לה קמע שפשוט היא נרדמה איתו ואמרה לי, אני לא מאמינה, חצי שנה לא ישנתי. אז כל הדברים האלה קורים, שוב, זה שיתוף פעולה, זה לא איזה קסם או נס, זה גם, אבל זה יצירת המרחב המשותף עם התמסרות, ובמקום הזה אתה מאפשר לעצמך להתחבר ולהיכנס למקום רגוע יותר, מאפשר יותר, מקום של ריפוי פנימי שאתה מייצר אותו. זה מדהים. ברור, ואני פשוט מאוד ברור. מתחברת כן, לבן אני אדם. רוצה, סליחה שאני כל פעם עוצרת. את מדברת ואני ממש זה מורגש, אני באמת מעניין מה המאזינים והצופים, אבל התדר מאוד מורגש, ואני רוצה לשאול דווקא עבור אנשים שעושים מדיטציה, חווים מיינדפולנס, אפילו סאונד הילינג. מה, יש כאן משהו שונה אני מרגישה. את יכולה ככה כמה מילים על זה? נכון, לגמרי. זה לא עוד הקלטה או עוד מדיטציה, זה לא שמדיטציה או שיר או משהו שאני שם להרגיע, מוזיקה, גם מרגיעה, גם עושה עבודה. זה כאילו עוד שלב, שלב עמוק יותר, נוכח יותר, עם כוונה מאוד ברורה, ועם היכולת שלי באמת, את יודעת שהרבה שנים פיתחתי את זה, כל Voices of Light, השיטה שפיתחתי גם יחד עם דוקטור עודד זרעאל, שמאפשרת לנו לייצר מתוך כוונה והבנה עמוקה של התחום הזה. גם עם צלילים, עם תופים או חלילים, אני גם מנגנת בחלילים דיאני לפעמים, הנשמה שלי מנגנת, אבל הצלילים פשוט יודעים לחדור, בייחוד אם אני עושה קמע אישי לבן אדם, יש שם משהו הרבה יותר עמוק, תדרית, רטט, שעובד מאוד חזק, הרטטים, הוויברציות האלה. ויש הרבה מחקרים שמאוששים את זה, איך זה ממש משנה תהליכים ומערכות בגוף. מדהים. ואז ככל שאני עושה את זה אישי יותר, ברור שזה מדויק יותר, את יודעת, כשזה בא עם שיחה אישית ואני נכנסת לשדה האנרגטי ומקשיבה לאדם, מקשיבה לגוף שלו, מקשיבה לתדר שמתבקש, ומאפשרת לדברים לעבור דרכי. שהקול שלי כבר באמת הופך להיות משהו משותף, ולא קול שלי, אלא גשר, סוג של גשר. יש לנו ממש, זה ממש מדהים, ובא לי לשאול יותר ויותר, יש לנו עוד כמה דקות. אני דווקא רוצה לשאול על ההיבט של הלקוח, על אדם שמגיע אלייך. קודם כל, עם מי את עובדת, וגם מסתכלת אותי מה קורה, ממש בכמה משפטים, במהלך מפגש, האם האדם הוא פסיבי ומאזין לצליל, אולי את עוברת ככה, יש איזה תהליך אנרגטי, או שזה אולי הוא גם משמיע קולות, מה קורה שם? ממש גם. בכמה, אם את יכולה ככה כן, בדקה שתיים. תקשיבי, זאת אומרת, פותח כל כך הרבה דברים, אבל זה נהדר, שאלות נהדרות, תודה. אמ, תראי, זה לגמרי נתון לבחירה. יש הרבה אנשים שמשלבים את זה גם בטיפול פסיכולוגי או שיחתי, ואז הם באים ומבקשים בין היתר גם עבודה עם צלילים וקול, שגם כך קורית, זה קורה מעצם ההוויה שלי שם, הנוכחות במרחב, בקליניקה, בזום, לא משנה איפה. אז זאת אפשרות אחת. אדם יכול להיות פסיבי, פשוט להיות בקבלה.
קבלה כשהוא מאפשר, ההתמסרות, הכוונה שלו, והשיתוף פעולה זו הקשבה פעילה, כי הכוונה שלו מאוד משמעותית. המקום שאיפה נמצאת התודעה שלו גם משמעותי לנו. זאת אפשרות אחת. אפשרות שנייה, מבורכת, לא פחות, היא לעזור לאדם גם להשתחרר. אני גם עובדת עם תנועה, עם נשימה, אני גם מטפלת בתנועה, אני למדתי גם נשימה מודעת. אז לעבוד עם הנשימה, עם התנועה, גם קול, הוא לא יכול לעבוד בלי נשימה, בלי תנועה. אנחנו רוצים להניע מערכות, להניע דברים איפה שיש סטגנציות, איפה שדברים נתקעו. אנחנו רוצים לאפשר להם תנועה, וכשאתה גם שותף פעיל בזה, אפילו בהמהום, כמה מחקרים וספרים סביב הנושא של המהום. איך זה מיד מוריד לחץ דם, מאזן את לחץ הדם, מוריד דופק, הם כל כך הרבה מערכות מושפעות מיידית לפעמים מצליל, כלום, לא צריך לדעת לשיר, זה הרי לא לזמרים. זה להשתמש בקול האותנטי ולהתחבר. הרבה אנשים מדברים כמו שאני מדברת עכשיו ממקום לא מחובר באמת. את שמה לב להבדל בקול שלי? כבר שחררה קלה בראש. יפה, נהדר. ויש את הקול כשהוא מחובר יותר, וככל שהקול שלי יותר מחובר להוויה שלי, כך אני יכול לרפא את עצמי. ואפשר ללמד אנשים לעשות את זה, כדי אני שתוכל חושבת באמת להשתמש. על מערכת החינוך, על מורים בכיתה, בכלל על צוותים, על מנהלים. זה יכול הרי להיות גם, נכון, מין תהליך מחולל עם צוותים, עם ארגונים, עם מן כן. הסתם. כן, בהחלט. תקשיב, יש לנו המון יכולת לעזור לעצמנו. כל כך התרגלנו לחפש את העזרה בחוץ. והמטרה העיקרית שלי היא לחבר אנשים לכוחות שלהם, ליכולות שלהם, לכלים שיש להם. לא צריך הרבה, זה לא עולה כסף, זה זמין, זה נמצא, זה נוכח. פשוט צריך להסכים להתמסר לזה, לאפשר, לשים כוונה ולקבל כלים. שבאמת גם אספתי כל כך הרבה עם השנים כדי, בואו קחו, זאת אומרת, יש גם עם נשימה וגם עם תנועה וגם עם שימוש בקול. להיות אז היותר כן. שאתה, ומי כמוך מבינה בזה. לגמרי. אז אני ממש רוצה ככה לדקה כמה משפטים על איך אפשר למצוא אותך. אדם שרוצה באמת לחולל את השינוי הזה, לאן הוא פונה? איך תראי, מוצאים קודם אותך? כל האתר שלי, אוקיי. ורד מור, באנגלית זה מור, M-O-O-R, בעברית זה ורד מור, אנגלית זה ורד מור. יש גם ביוטיוב הרבה מאוד דברים, האתר גם מחבר לכל המקומות האלה. יש ספוטיפיי, אינסטגרם, פייסבוק, לינקדין, באמת קל למצוא את זה. יש ביוטיוב המון, גם יצירות מוזיקליות, מוזיקת עולם שהכנסתי שם המון תדרים של ריפוי, גם קמעות קוליים יותר גנריים, גם עבודה עם צלילים והסבר על זה. אנחנו ממש צריכות לסיים. אז קודם כל, באמת תודה, איזה שפע יש בשדה, ואת יצרת בשדה, ואני בטוחה שזה כבר מגיע לכל כך הרבה אנשים. איזה כיף. אז אני באמת רוצה להודות לך, ורד, שהיית איתנו ושרת ופתחת רובד נוסף למה אפשרי ליצור, לחולל, ממש מהעתיד שהוא כבר כאן. אז המון המון תודה לך. תודה לך, רלה, היה תענוג לדבר איתך, כמו תמיד, וליצור יחד שדה משותף של אפשרויות חדשות.